אדלר חומסקי. פה צריך לפרק את כל התקרות, כי הכל נרטב. כן, שומעים את הפיצוצים. תסתכל, זה התקרה פה. אתה רואה? זה. ראיתי, נתפס, כן. מפלים, כמו בנתב"ג. תראה פה גם צלם, גם פה אין. רגע, חברים, אני אצלם הכל, סבלנות, הכל יהיה בסדר. הרמתם את כל המחשבים? זה חשוב לי. כל המחשבים שהיו על הרצפה. אלה ששקועים כבר במים. מה ששקוע עבוד. פה הרמנו, תראה, ניסינו לצמצם כמה שיותר. פה מכאן הזה למים, אתה רואה מלמעלה שם? כלום, זה לא רציני. אבל זה המחשבים, זה המחשב הזה היה ספוג מים. טוב. פה יש... פה יש מחשבים סופרים. וואה, תראה את המים. פה יש מחשב, פה יש מחשב במים. אוקיי. בואי נה, האצבעות שלי כבר רטובות, כל הנעליים שלי רטובות, יאללה. הלכו הנעליים. פה עוד חדר שהוצף לגמרי. צריך להרים פה את כל הקרטונים, אחרת אנחנו לא נתקדם. תראו, יש פה חשמל גם בתוך המים, יאללה. כל המשרד קומפלט הוצף, כל הפרקטים הלכו, יש פה פרקטים טבעיים. המים פרצו מתוך הפרקט. לא, בדקתי חדר שרתים, זה... חדר שרתים בסדר. כל הפרקט פה הלך. לא במים. אבל תבדוק עם הרובוטים שלנו בסדר, לדעתי החדר שלנו קיבל פה... אתה יכול לצלם את החדר עם זה? או, זה יופי הצוחה, תראי, סנפירים הבאת? תראה, ככה. לא, חדר שרתים בסדר. חדר שרתים בסדר, הרמקולים הלכו. וואו, תרימו את הכל, תרימו פה. זה רובוטים, אני לא יכולה להרים, זה במשקל של אני לא יודעת כמה. טוב, ככה. כל המחשבים פה על הרצפה. המחשבים אצלך הם יחסית בסדר. לא, הרובוט שלי בתוך המים, הבקאפ סרבר בתוך המים, הגיבויים של טריה בתוך המים. צילמת את הרובוטים? צילמתי. לא יעבוד לי, הציוד של איזה 50-60 אלף דולר פה. תגידי עוד פעם איך השמות של זה? זה רובוט גיבוי, יש פה את השרת גיבוי ושני מחשבים של הגיבויים. וזה בתוך המים? כן, אני רואה פה. כן. התחנה שלך, איזה תחנה? המחשב שלך, מים קצת הגיעו, יש חשמל, אבל בקאפ טו מדיה סגור. הלכו לי הנעליים. טוב. אנחנו כל השטח. עד הסוף. כל במים. המחשב הזה נפגע. באמת? יאללה.
מה זה? כל הפרקט הלך. הפרקט הלך. זה לא יאומן. אדלר חומסקי, הצפה. תחכה כמה דקות. למה? תחכה כמה דקות. אני צריך לעלות מלמעלה. אני עכשיו בגו לוגו, אבל אני צריך לעלות מלמעלה. חבר'ה, מי לוקח לי פה את כל הציוד? את כל הקרטונים? אני צריך לתת לך מלמעלה מהתובנה פתח. כל התקרות אקוסטיות פה, נפחו. הפרקט פה הלך. יורד גשם, מה שנקרא. חבר'ה? כן. אנחנו בקומת קרקע, GI. בואו נראה. חדר של אורי. השלולית המרכזית שם. של מי החדר הזה? של מנכ"ל GI. מנכ"ל GI. אוקיי. וואה. אפשר לשחות פה. כל נוזל מהתקרה. תצלם. אני מצלם, פה. אם יש פה מחשבים על הרצפה, זה הזמן לקחת אותם. תנתקו לי רק את המקלדת בבקשה, אני לא רוצה פה שיהיה פה חשמל. המחשב גם כן. זה נייד. אני לא יודע מה הסיפור, אנחנו נטפל בו. כל מהתקרה, אבל עכשיו להזיז. אתם רק רצפה. זה החדר של החשב, חומסקי. הקומות. חברת מקדן. אמרתי לו מה יהיה, עוד פעם אנחנו אשמים, הייתה שרפה. בוא נאמר, תשמע, עד שעושים. כל התקרה, תסתכל פה לתקרה מה קורה. רוני, מה שחשוב, ביום ראשון איך עובדים פה. תכף נדון גם בזה, עוד דקה. הכל מוצף מים. תעזור לי רק בעוד חדרים פה אם לא קשה לך, כי כולם מוצפים לגמרי. לא, אני צריך חשמל, לך. בלי חשמל לא אי אפשר לצלם, לא רואים. יאללה, הכל קרס פה למעלה למכונות. לך תצלם שם, הנה, אני מצלם. מפלי הניאגרה. המחשבים, כל המערכת. כל פה זהו, צריך להוציא את זה מהחשמל. יאללה. כל המערכת הזו של המחשבים. עם המדפסות. הכל צריך לקחת מפה דחוף, לטיפול מיידי. יש שאלתי אותך שאלה, לא סתם. שנייה. כל התקרות פה התנפחו גם. טלפונים, המחשבים, הכל במים. יאללה. צדוק. טוב. פה וגם החברת ניהול של פה, זה אנחנו. של הבניין. זה לא הכל עלינו. עכשיו, מי שהזמין אותי בגברת מתחפר עכשיו דחוף ועד לפעמים ושם. גם נפגע? אותו אנחנו מכירים. לא, בסדר. הוא יצא, אבל... טוב, אנחנו נעשה סיבוב. עכשיו, הביטוח שהולך להיות אתה אני נקבע אצלי שירותים. מה זה? חברת שיקום אחרי נזקי מים ושרפות.
כי אתה בחברה אחרת שפצתי ושלחתי. אני יודע. אנחנו לוקחים את הטיפול. השאלה ששאלתי קרון, יש פה נזק גדול